שלום, אבא שלך גנן. הוא גידל פרח יפה. אני מיקו הג'נטלמן. תגידי לי, אולי אני ואת ככה נצא ביחד, מה את אומרת? תגידי משהו, אל תשחקי אותה ככה קשוחה. יאללה, התפדס אני אצא איתך. טוב, מתי אנחנו נפגשים? זה מוכר לך? שוב נטפלים אלייך? נמאס? הגיע הזמן להתחיל להשתמש אני רואה שאת יודעת מה טוב, מה זה? מה זכרת זה? כן, מתוק, אני רוצה אותך. אחוז בגופי והצמדת שינה לפרצופך. כוערת, מה זה זה? מה קורה לו? דוחה ערסים 2000, קהל לנסיעה, נכנס לתיק ותמיד מבטיח הצלחה. ובקרוב בכל הפיצוציות הקרובות לביתך.